with our Israeli partners, we organize dozens of events. We present best Polish movies, introduce you to new trends in design and music, invite you to Polish theater, discuss literature and our shared past. We even teach you how to pronounce prześcieradło at Polish language courses. And it's all with you, all for you. המכון הפולני מסייע בשיתופי פעולה תרבותיים באמת יוצא דופן ואפשר לי להגשים חלום להביא לארץ את מיטב אומני הכרזות הפולניים, ללמד ולהציג תערוכה במכון הטכנולוגי בחולון HIT. המכון הפולני מחבר אותי לשפת האם שלי, לקולות, לריחות, לטעמים של הילדות ומעורר בי געגועים ונוסטלגיה לבית רחוק. בשבילי המכון הפולני הוא אחד המכונים הבולטים, הפעילים והמשפיעים. אנחנו נוסעים לפולין לראות הצגות, לראות את הדברים שנעשים שם, מייבאים משם מחזות בתחום שלי שהוא תחום התיאטרון. יש שם את הידע, יש שם את החריצות, יש שם את הנכונות. אנשי המכון הפולני ו... אנשי הסתדרות המורים יצרו קשר לגשר בין המדינות בהיבטים התרבותיים והחינוכיים. בלעדי המכון הפולני זה בעצם לא היה קורה. הקשר שלנו, של פסטיבל הקולנוע ירושלים עם המכון הפולני, מאפשר לנו יחד להביא תוכן מרתק, עכשווי, משובח, רלוונטי לקהל הישראלי. כיף גדול.